בניוסקול אנחנו מלמדים 8 שפות, גרמנית, איטלקית, רוסית, ספרדית וצרפתית. יש לנו פה קורסי אנגלית ב5 רמות שונות, קורסי ערבית שלנו, ואפילו סינית. הרעיון של ניוסקול הוא פשוט. ביחד עם סיאן גינס בזיכרון, רן קאץ, פיתחנו שיטה חדשנית ללימודי שפה, בשביל שכל אחד יוכל ללמוד את השפה שהוא רוצה מהר ובקלות. בבית ספר שלנו אנחנו מלמדים את הדברים העיקריים. את אוצר המילים הנפוץ והפופולרי שאנחנו באמת צריכים בחיי היום-יום, וגם לא לפחד לטעות. גם לכם יש זיכרון לשפות. אז בואו לניוסקול לפתח אותו. כי אצלנו פשוט לחיות שפה.